בקשה עילאית לחזור כאן לעמדת השידור בבלומפילד. היינו צריכים להיות כאן לפני שבועיים, המחזור ה-16, אבל זה התעכב קצת, קורונה, סגר, והנה אנחנו שוב כאן. פועל חיפה מול הפועל תל אביב. יש לו הרבה טכניקה בשליטה. לידור כהן, כדור פנימה, כדור טוב! איזו עבודה טובה של קדוש. בינתיים דודה משאיר את זה לביטון. ביטון רוצה פנדל, אנחנו כמובן נבדוק את זה, האם הייתה שם נגיעת יד. טוב, בואו נראה אנחנו את פרסקי מול ביטון. כן, מה שיהיה, כן, נגיעת יד ברורה. מה אתה אומר שיהיה? מה הוא יחליט? אני חושב על כדור 11, אבל אנחנו לא קובעים. רגע, אני ראיתי, וכן, יש פנדל. ההזדמנות הראשונה של הפועל תל אביב לעלות על הלוח ואולי להצדיק את השינויים הגדולים. כן. הפועל תל אביב 1, הפועל חיפה 0. אחרי משהו כמו 10 שעות מבלי שהפועל חיפה תספוג שער מהפועל תל אביב, היא סופגת, וזה קורה מהנקודה הלבנה. הנה הפועל חיפה מנסה להגיב מיד, וזה לא היה רחוק כל כך. בעיטה לא טובה של ממן. אושר דודה. ורגע, יש שם סימון של רן שרייבר וגם כרטיס צהוב. ויש כאן פנדל, אני חושב, פנדל, פנדל. אני לא רואה פנדל. לא רואה את השלום. בינתיים, אלטמן מדייק בביתה הזאת וקובע 2-0 בזכותה של הפועל תל אביב. אותה פינה, קדוש הולך לאותה פינה, אבל לא מצליח למנוע את הכיבוש. פנדליים! סרדל משאיר את זה לברסקי. ברסקי פנימה לאגדה. פנדל! לפני שהוא שרק אמרתי. חנן מנואן בועט. אנחנו עם 2-1. אנחנו עם 2-1. שער שישי לממן בעונה הזאת. כדור טוב הולך לגרופר שבועט, זה אצל קדוש. שטיין בועט, זה 2-2. איזה יופי של שער, איזה ביצוע נהדר. רז שטיין כובש והפועל חיפה מאזנת. וואו, בסיבוב, יודע את הפינה, שולח את זה בדיוק למקום הנכון. וזו השריקה האחרונה של רועי רן שרייבר. 2-2 בין הפועל תל אביב לבין הפועל חיפה.